David, אל תתחר במרעים, אל תקנה בעושי עבלה, כי כחציר מרעים על אוכיר כדי שיבולון. בטח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. והתענג על אדוני ויתן לך משאלות לבך, גול על אדוני דרכך, נפתח עליו והוא יעשה, והוציא חור צדקך ומשפטך כצהריים. דום לאדוני ויתחולל לו, אל תתחר במצליח דרכו באיש עושה מזימות. הרף נח מעזוב חמא, אל תתחרך להרע, כי מרעים יקרתון וחווה אדוני המה ירשו. ועוד מעט ונרשע והתבוננת על מקומו, מננו ונה ומנשו ארץ, והתענגו על רוב שלום. זומם רשע לצדק וחורק עליו שיניו, אדוני ישחק לו, כי רק יבוא יומו. חרב פתחו רשעים ודרכו קשתם, להפיל עני ועליון לטווח ישרי דרך. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשבר.